חברים יקרים, למי זה לא קורה? כל בוקר אנחנו קמים בבוקר, מתארגנים, לקחת את הילדים, רוצים להוציא אותם מהר החוצה מהבית, טיק טק, מלבישים, מצחצחים, פתאום זה נשפך עליו השוקו, הוא בכלל עדיין ישן, זה נתקע בשירותים, והשלישי בכלל לא יודעים איפה הוא, אתה לא מוצא אותו, מחפש אותו, משחק איתך מחבואים על הבוקר, ואתה ממהר לעבודה, רוצה להגיע לעבודה, כבר לצאת מהבית. אין מה לעשות, זה הקשיים, זה הניסיונות שיש לנו כל בוקר, כל בוקר יש לנו את זה. אבל מה? פתאום אתה מתחיל לקבל עצבים, נכנס לתפקיד של הסמל, רב סרן בפיקוד, ותחתף, שק, כולם עומדים כמו חיילים, טק טק, מלובשים, מדורמים, ישר למעלית, כמה נשיקות, שמחים ומאושרים, אוהבים אתכם בבית הזה, תחזרו לפה מחויכים. ככה כולם יוצאים. בסדר, הם יצאו, ברוך השם, מי שיש לו זמן איכות כבר הוא ברמה, אז הוא יושב עם אשתו, אוכל ארוחת בוקר, יש את הזמן לדבר, אז מה, זה השלום בית, פה קונים, זה הזמן איכות עם האישה. יושבים, מדברים, משוחחים, על הכל. אני יושב עם אשתי אחרי כל הסיפור הזה, ופתאום אשתי אומרת לי, אהרון, מצאתי משהו. אמרתי לה, מה מצאת? יעלו, משהו שיחדש לנו פה, יעזור לנו, פרנסה, משהו. מצאתי משהו. מה היא מביאה לי? מוציאה לי סנדוויץ' של אחד הילדים. אומרת לי, טוב, בוא נסתכל, אני מסתכל, עושה חשבון, סנדוויץ' של אחד הילדים, מה קורה פה? טוב, אז בוא נראה מי הולך עכשיו להביא את הסנדוויץ' לילד. הילד שכח את הסנדוויץ'. לך עכשיו רבע שעה, 20 דקות, ואתה בכלל צריך ללכת לכיוון אחר, להחזיר לו את הזה. הסתכלתי, ברוך השם, בזכות הרחמים של השם ריחם עליי, אמרתי לאשתי, אני לוקח את זה, אין בעיה, את תמשיכי בסדר יום שלך, אני לוקח את הסנדוויץ' לילד לגן, רבע שעה, מה לעשות? זה מה שהקדוש ברוך הוא גזר עליי, אני לוקח את זה, אין לי שום בעיה. לקחתי את הסנדוויץ' ואני מתחיל ללכת. לוקח אותו לגן, איך שאני יורד למטה, מתחיל את ההליכה שלי ככה בחשבון של הזמנים, איך אני מגיע, איך אני מספיק. פתאום עוצר לידי איזה רכב, מסתכל עליי, אני רואה איזה מישהו, מכיר אותו. מה אתה רוצה? מה פתאום עצרת לידי? הוא אומר לי, תשמע, לאן אתה הולך? אני גם ככה נוסע לכיוון, בוא אני אקח אותך. אמרתי, וואי, איזה יופי, כל הרבע שעה הזאת עכשיו יחסוך לי. לקח אותי מיד, הגעתי צ'יק צ'ק, אמרתי לו, נשאר הילד שאחר את הסנדוויץ', בוא, שים אותי במקום. שם אותי במקום, אני נכנס, עוד לא אני מספיק לצאת מהרכב, הוא אומר לי, תשמע, לאן אתה הולך אחרי זה? אני אחכה לך פה, מקסימום, אם אתה רוצה, אני אוריד אותך חזרה. אמר לי, אני גם לוקח אותך לבית מדרש, חזרה. באתי, הבאתי את הסנדוויץ', חזרתי, נכנסתי לאוטו, הגעתי לבית המדרש עוד לפני הזמן שהייתי אמור להגיע, אם הייתי נשאר, והכל היה כרגיל. חברים יקרים, מי שמוותר לא מפסיד. אתם צריכים לדעת איזה זה חוק. חוק בזה טבע, אני כבר רואה על זה על עצמי כמה פעמים. בזמן שאתה מוותר, אף פעם, מוותרים אף פעם לא מפסידים. תדע לך רק בורא עולם מנסה אותך. רוצה לבדוק אותך אם אתה מוכן להתכופף, להוריד קצת הראש, לוותר. אם זה בשלום בית, אם זה בין אחים ואחיות, אם זה בכלל במשפחה עם אבא ואמא. תמיד צריך לוותר, מוויתור לא מפסידים. וזה הגדולה, לפעמים בן אדם יש לו דרך ארוכה, אבל ויתור קטן יכול לעשות קיצור דרך לכל הדרך הארוכה הזאת, שתגיע למקום בזמן.